יש? האמא עכשיו הבת. הלו. טל, מה העניין עם מותק? תגידי לי עכשיו לגבי החנות שלך. אני אחרי זה אזדהה ואחרי זה אגיד לך פרטים. 10% אני שומר לך על החנות, בסדר? 10% אני שומר לך על החנות. 10% בחודש את נותנת לי מהמשכורת שאת עושה שם, ואני שומר לך על החנות. זה בסדר? סגור העניין? אני הבנתי אתם עושים שם 15-20 אלף. אני הבנתי אתם עושים שם 15-20 אלף בחודש בחנות. הלו. אני לא צוחק איתך. 10-15%, נשב מדבר. אפשר לדבר איתך על זה בטלפון, או שאת רוצה שיבוא לך לחנות. תחליטי את. אני תכירי אותי. אני אומר לך 10%, שומר לך על החנות. מה בלגן? מה לא ברור? מה? אז אני מבקש ממך. אני אומר לך. אין לך הרבה ברירות כפרה. מה זה לא? אני אומר לך 10% כפרה, מ-15,000. החנות שלך תופקדת יפה. בלי רימונים ובלי בלגן. אני מדבר עם טל? אני מדבר עם טל? הלו? אני מדבר איתך עכשיו. רוצה שאני מדבר עם בעלך, עם ניר? אני מדבר איתך. את הדומיננטית, את המילה האחרונה בבית, את שולטת, את הבחורה. איתך אני יכול לדבר, רק איתך. הלו? תגידי לי, את צוחקת לי בטלפון? תתבייש לך, באמת, לא מכובדת בכלל. את רוצה הלו? כן? כן, מדבר, מי זאת? כן? תיזהרי לנתק, אני מכיר את התרגילים האלה. שתיזהרי לנתק. מה, אתה מאיים עליי? אני לא מאיים, אני מדבר איתך יפה כפרה, למה תוקפת? מה זה תיזהר לנתק? אם אני ארצה לנתק, אני אנתק. לא כפרה, אז אל תנתקי, באתי לדבר יפה כפרה. תרשמי רגע הודעה לנירו. נו, אהובי היקר שלום. נו, התקשרו אליי לקחת פרוטקשן. נו. אני מאוד מקווה שאת לא צוחקת, ואני מקווה שאת בועה בטלפון. התקשרו אליי לקחת פרוטקשן. אוקיי. אבל אני עוברת סיישן. הלו? יאללה, יאללה. תעתו, בקיצר, סגור העניין? לא. אני אבוא לך לחנות, ב4 פותחת? בסדר, תבוא ב4. ב4 אני אצלך, עם רימון או בלי רימון. ותחליט אתה. שתדעי לך, אף אחד לא ידבר איתך בעפולה כפרה, אני שומר עלייך, בסדר? יאללה, נשמה. מי זה? שיהיה בהצלחה כפרה. ביי. ביי. חמודה. נכון?